ערב טוב לכולם, שמי לימור טלפוני ואני דיאטנית ראשית במכבי. אני שמחה מאוד לראות את כל המשתתפים שהצטרפו לוובינר. מכבי רואה חשיבות גדולה בקידום בריאות של חברים שלה ופועלת הרבה בנושא כי בריאות זה הכל. כידוע לכולנו, לתזונה ישנה השפעה גדולה בבריאות טובה ובמניעה של מחלות, ולכן החלטנו במסגרת שבוע התזונה והתזונאית שהיה השבוע לקיים הרצאה בנושא המרתק של תזונה ופוריות. את הערב ינחו שתי דיאטניות הקליניות שלנו, הדס חרדון ואילנית סנדרוביץ'. ההרצאה תעסוק בהשפעה של התזונה על פוריות בגברים ונשים. אתם מוזמנים לכתוב במהלך ההרצאת השאלות בצ'אט, ובסיום ההרצאה אנחנו נענה על כל השאלות. שיהיה לכולנו ערב מהנה. הדס, אני מזמינה אותך. אז שלום לכולם, רואים אותי, שומעים אותי? אז מצוין. אז באמת ככה, אנחנו, שמי הדס חרדון, אני דיאטנית קלינית, וגם תודה ללימור טלפוני על ההזמנה, ואנחנו ככה נתחיל את ההרצאה שלנו בתזונה לפוריות האישה. אני הגעתי לתחום הזה ככה לפני 15 שנה, עבדתי בשיווק של תרופות לפוריות, וראיתי שהייתה מודעות גדולה בקרב רופאי הפוריות, בכך שהם יודעים שתזונה עוזרת לפוריות. הם דיברו אז בעיקר על תזונה אצל בקרב בנות עם עודף משקל, שהם ידעו שהתזונה שירידה במשקל מאוד עוזרת, והם דיברו גם על תזונה לשחלות פוליציסטיות, מה שאז היה בערך לפני 15 שנה, שהם בעצם אמרו, אנחנו יודעים שהתזונה עוזרת, אבל עזבי, עד שהנשים מגיעות לטיפולי פוריות, הן כבר לא רוצות, אין להם כוח לעשות שינוי תזונתי, והן פשוט מתחילות בטיפולים. אז באמת המטרה של התזונה היא גם להעלות את הסיכוי להיכנס להיריון, וגם לעבור הריון בהצלחה ומינימום סיבוכים, וכמובן שאתם יודעים שקושי בכניסה להיריון כרוך בהרבה מאוד תסכול וכאב לב, יש כאלה שגם זה יכול להיות גם לקחת שנים. אז באמת המטרה פה בתזונה לפוריות לעלות בצורה משמעותית, ובאמת ראו את זה במחקרים ועל זה אנחנו נדבר, את הסיכוי לכניסה להיריון ולהיריון מוצלח. אז באמת, על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר על איזה רכיבים בתוך התזונה שלנו מומלצים לפוריות, מה נחקר היום, מה נבדק ומה יודעים שנכון ומתאים, איזה דיאטות לפוריות, זאת אומרת, היום כבר לא מסתכלים רק על רכיבי התזונה, אלא מסתכלים על הדיאטה בכללותה, מה בן אדם אוכל, כי זה יכול להיות שהוא יאכל משהו אחד שהוא מאוד תומך בפוריות, אבל מצד שני יאכל כמויות גדולות של סוכר, אז בטח שזה לא עוזר. אנחנו נדבר על תוספי תזונה ומה מוכח שעובד ועוזר לפוריות מוצלחת, נדבר קצת על תזונה לשחלות פוליציסטיות, שזו תסמונת מאוד מאוד נפוצה שמשפיעה על הפוריות, והתזונה פה משחקת תפקיד מאוד משמעותי. נדבר על פוריות ועודף משקל, שכמובן שאנחנו יודעים שזה משמעותי וזה עוזר. אני אסיים ככה בתפריט לדוגמה, למרות שבאמת היום ההמלצה היא להתאים לכל אחת את התפריט שעובד בשבילה, אבל אני אתן לכם ככה איזשהו דוגמה שתראו איך זה נראה, וכמובן אנחנו נסכם. אז נתחיל ברכיבי תזונה, ואיזה רכיבי תזונה אנחנו יודעים שמשפיעים על הפוריות. אז כשאנחנו מדברים על, מסתכלים קצת על מה נחקר ועל מה מומלץ, אז המחקרים עצמם הם לא מדברים באופן כללי על רכיבי תזונה לפוריות, אלא הם בודקים דברים מאוד ספציפיים, וככה אני אעביר את זה לכם. הם בודקים נשים בטיפולי פוריות, מה הם אכלו ומה העלה את הסיכוי של בעצם נשים שעברו למשל טיפולי IVF או השראת ביוץ, מה עזר להשרשה, זאת אומרת מה עזר לאותו עובר להיקלט. אז זה בעצם תוצאה אחד שבודקים במחקרים שקשור לתזונה. הם בודקים איכות ביציות, האם זה משנה מה האישה אוכלת לשפר את איכות הביציות שלה, אנחנו יודעים היום שזה מאוד משנה. מה אנחנו אוכלים בשביל לשפר את איכות הביציות, פעם בכלל לא דיברו על הדברים האלה, היום אנחנו כן יודעים שתזונה מאוד מאוד משפיעה, שתזונה פחות בריאה גורמת לאיכות משפיעה, יש בה הרבה רדיקלים חופשיים, יכולה להשפיע על איכות הביציות. אנחנו יודעים שתזונה מאוד מאוד משפיעה על מחזור, על הסדרת המחזור, וגם זה נבדק במחקרים, על שיעורי הריונות, זאת אומרת איך התזונה משפיעה על כניסה להריון, והמחקרים בודקים לידות חי, לא רק שאישה נכנסה להיריון, אלא כמה נשים באמת סיימו את אותו הריון בעובר בריא ושלם. אז אלה בעצם התוצאים שנבדקים.
ולזה אני אתייחס. אנחנו נתחיל את ההרצאה בחצי שעה על תזונה לפוריות האישה, ואחרי החצי שעה הזאת אנחנו בעצם עוברים לתזונה לפוריות הגבר, שאילנית סנדרוביץ' שתדבר על זה. אז כשאנחנו מסתכלים במחקרים מה נבדק ואילו רכיבי תזונה עיקריים נבדקו, מדברים בעצם על, בעיקר במחקרים מתייחסים לארבעה רכיבי תזונה עיקריים. רכיב הראשון שמתייחסים אליו זה השפעה של דגנים מלאים. כן, אנחנו יודעים מה זה אומר דגנים מלאים, לאכול למשל לחם, חיטה מלאה, אורז מלא, שיבולת שועל למשל, קוסמת, קינוע. מה הראו המחקרים? המחקרים הראו אחד, שאנחנו יודעים שדגנים מלאים משפרים את איזון הסוכר. איזון הסוכר ראו במחקרים שהוא מעלה סיכוי לביוצים סדירים, לכניסה להיריון וללידות חי. מה עוד ראו במחקרים? שהוא תורם לשמירה על משקל תקין. מה זה אומר? כשאנחנו אוכלים דגנים מלאים, אנחנו מרגישים סוואים ליותר זמן, יש לזה עוד כמה שפות, זה באמת עוזר לאיזון הסוכר. כשאנחנו סוואים ליותר זמן, זה עוזר לשמור על משקל תקין, וזה גם משפיע על הפוריות, על כניסה להיריון. ודבר נוסף, ראו שלדגנים מלאים יש הרבה גם תכונות אנטי-דלקתיות, וגם אלה בעצם ראו שגם העלו את הסיכוי לביוצים סדירים לנשים שהמחזור שלהם לא סדיר, העלה את הסיכוי לכניסה להיריון, וגם כמו שאמרתי לכם, בודקים כמה לידות חי, והדגנים המלאים האלה שיפרו את זה. אז זאת ההמלצה הראשונה, בסדר? אז זה יכול להיות אם זה עברתם ללחם מלא, או אורז מלא, או קינוע, זאת המלצה אחת, והיא עוזרת כמובן גם לשמור על משקל תקין. ההמלצה השנייה, שהיא ככה לפעמים נשמע אולי שהיא שנויה במחלוקת, זה סויה. אז סויה בעצם הרבה שנים חשבו שיודעים שבסויה יש רכיב שהוא נקרא איזופלבונים, שהוא בעצם פיטואסטרוגן, ואז אמרו, אולי הפיטואסטרוגן הזה בעצם יכול להשפיע לרעה על הפוריות, כי הוא משפיע, יכול להשפיע על מערכת הרבייה הנשית. ואז בעצם שהלכו ובדקו את זה לעומק, ראו שבעצם מדובר, והתוצאות היו בדיוק הפוכות. ראו שאיזופלבונים הם נוגדי חמצון, הם מגנים על הביצית והזרם מפני רדיקלים חופשיים, הם עוזרים לרירית רחם אבה ולכן עוזרים להשרשה יותר טובה של העובר, וראו שהם משפרים את זרימת הדם לרחם. אז כבר ככה לפני כמה שנים משרד הבריאות יצא בהצהרה, ממש כתב נייר עמדה בנוגע לסויה, והוא אומר שם בעצם בצורה מאוד מאוד חד משמעית שאנחנו ממליצים על צריכת סויה, גם בהקשרים רבים אחרים שקשורים לבריאות בכל הגילאים, אבל בהקשר של הפוריות בעצם אתם יכולים לראות כשבדקו נשים שצרכו סויה לעומת נשים שלא צרכו סויה, ראו שאלה שכן צורכות סויה באופן קבוע, יש להם סיכוי גבוה ב-77% להצליח בטיפולי פוריות, יחסית לנשים שלא צרכו, זאת אומרת אלה אחוזים מאוד מאוד גבוהים, ובהחלט ההמלצה היום לשלב סויה כחלק מתזונה בריאה. לא לעבור כמובן רק לזה, סויה אנחנו יודעים ששייך לקבוצת הקטניות, אבל לשלב אותו כחלק מהתזונה הכללית שלנו. הרכיב השלישי שנבדק במחקרים הוא דגים, וכשאנחנו מדברים על דגים, אז בעצם מדברים בעיקר על השומן שנמצא בדגים, על השומן מסוג אומגה 3, שאנחנו יודעים שהוא שומן אנטי-דלקתי, זאת אומרת מדכא, מדדי דלקת בגוף, וזה ממש ראו במחקרים, שנשים שצרכו תזונה שהיא עשירה באומגה 3, או לקחו תוספים של אומגה 3, אז ראו שזה משפר את איכות הביציות, מעלה סיכויי השרשה, משפר שיעור הריונות ומשפר לידות חי, וראו שנשים שלקחו תוסף של אומגה 3 לפני טיפולי IVF, זה העלה את הסיכוי שלהם ליצירת עובר באותם טיפולי IVF. אז זה לגבי אומגה 3, אחר כך נדבר קצת גם על מינונים ומינונים מומלצים. אז בסופו של דבר אותם מחקרים הראו שכשבדקו את אותם נשים ואת כמות האומגה 3 שיש להם בדם, ראו שכל עלייה של 1% אומגה 3 בדם, העלתה את הסיכוי להיריון וללידה ב-8%, זה הרבה מאוד, אז זה לגבי אומגה 3. והרכיב האחרון שנבדק הוא צריכה של ירקות ופירות. עכשיו יש הרבה, מדברים הרבה על פירות וירקות בעיקר כתומים, שמכילים בטא קרוטן, אבל לא רק. אנחנו יודעים שצריכה גבוהה של ירקות ופירות, היא עוזרת לשמור על משקל תקין. למה? כי ברור שזה עשיר גם בסיבים תזונתיים, תורם לתחושת שובע, זה קצת מזכיר את הדגנים המלאים, מכיל הרבה נוגדי חמצון, אז שומר על איכות ביצית וזרע תקינים, עוזר לאיזון הסוכר כחלק מתזונה ים תיכונית,
שזה התזונה המומלצת היום על ידי משרד הבריאות, וממש ממש ראו במחקרים שמי שקבוצת אנשים שצורכת יותר ירקות ופירות, אז הסיכוי שלה להיכנס להיריון היה יותר גבוה לעומת קבוצה שצרכה פחות ירקות ופירות, ואפילו הסיכון נמוך לבעיות פוריות עקב בעיות ביות, זאת אומרת, קבוצה שצרכה יותר ירקות ופירות, הסיכוי שלה לבעיות פוריות הייתה נמוכה יותר. כשבדקו עוד ככה שלושה רכיבי תזונה עיקריים שבדקו, אז רכיב אחד שבודקים זה למשל בשר בקר, אז בעצם ראו מה יש בבשר בקר מבחינת החומרים המזיקים, בעצם עיקר הבעייתיות בצריכה גבוהה של בשר בקר זה שהוא עתיר בשומן רווי, שאם מדובר בבשר מעובד, כמו למשל נקניקים, נקניקיות, הוא עתיר בחומרים משמרים, ולעיתים גם בהורמונים, ונכון להיום ההמלצה של משרד הבריאות היא לא לעבור כמות של 300 גרם בשר בקר לשבוע. אז זאת ההמלצה גם בתזונה לפוריות. אלכוהול, אולי ככה, לא יודעת, תופתעו, תשמחו, לא ראו איזה שהם מחקרים שהוא משפיע על כניסה להיריון. אני חושבת שבאלכוהול לפעמים זה קצת בעיה לבדוק את זה, אתה לא אומר לאנשים לקחת כמות גדולה של אלכוהול, אבל בכל מקרה לא מצאו מחקרים שהייתה איזו השפעה. היום ההמלצה של משרד הבריאות זה שאישה יכולה לצרוך מנת אלכוהול אחת ליום, זאת אומרת אם זה כוס יין, שליש בירה, 50 מיליליטר של איזה משקה חריף כמו וויסקי, וגבר יכול לצרוך אפילו עד שתי מנות אלכוהול ליום. כמובן שבהיריון ההמלצה היא לא לגעת באלכוהול, אנחנו יודעים שזה עובר 100% את השליה, וההמלצה היא לא לגעת. קפה, אותו דבר פה, ראו שהוא לא משפיע על כניסה להיריון, כן, אבל כן יש הגבלה בצריכה בהיריון, ההמלצה היא לא לשתות לאישה בהיריון יותר מ-200 מיליגרם של קפאין, שזה בסביבות עד 3 כוסות קפה ליום. לגבי תוספי תזונה, אני אדגיש ככה בעיקר את התוספים הנחקרים, שזה חומצה פולית, ויטמין D, אומגה 3, ותוספת של נוגדי חמצון. אז חומצה פולית, אני חושבת שכולכם פה יודעים או יודעות, כן, שההמלצה היא לצרוך ולקחת כבר בתכנון של הריון תוסיף של חומצה פולית, ולמה? כי ראו חד משמעית שזה מעלה סיכוי לפוריות תקינה, זה מוריד סיכוי להפלות, מעלה סיכוי להצלחה בטיפולי פוריות, מוריד סיכוי למומים בתעלת הלידה, אז אלה הסיבות בעצם שאנחנו ממליצים בצורה חד משמעית לקחת 400 מיקרוגרם. נשים שהן עם עודף משקל, אז ההמלצה, ואנחנו יודעים שבארץ רבע מהנשים עם עודף משקל, אז לקחת את זה בחשבון, ההמלצה היא לא 400 מיקרוגרם, אלא 5 מיליגרם. עוד בעצם קבוצת נשים שיש להם המלצה לקחת מינון גבוה של 5 מיליגרם, זה נשים שיש להם מחלות מעי, ואז יכול להיות שהספיגה היא פחות טובה, תרופות מסוימות, כמו תרופות לאפילפסיה, שיכולות לפגוע בספיגה, סוכרת שיכולה לפגוע בספיגה, אז לשים לב שה-400 מיקרוגרם לא לכולם. ויטמין D. ויטמין D, אנחנו כן יודעים שיש רצפטורים לויטמין D בשחלה, ולכן אנחנו יודעים שהוא מגרה תגובה שחלתית תקינה, עוזר לגדילה של זקיקים ועוזר להשרשה. דבר נוסף שראו, מצאו קשר בין נשים שלא הצליחו בטיפולי פוריות, לבין זה שגם רמת הויטמין D בדם שלהם הייתה נמוכה, ולכן ההמלצה היום בעצם זה לבדוק רמת ויטמין D בדם, ובמידה והיא נמוכה אז להשלים. ההמלצה ככה אפילו שהתחילה עוד בקורונה של משרד הבריאות, זה שכל האוכלוסייה תיקח בין 1,000 ל-2,000 יחידות של ויטמין D, ש-1,000 לבעלות משקל תקין, ו-2,000 יחידות למי שבעודף משקל, אבל זה בהחלט משהו שאפשר לראות אותו גם בבדיקות דם, ותזכרו שויטמין D אפשר לקבל גם מהשמש, ואם עכשיו המזג אוויר כבר יותר חם, אז זה בהחלט המלצה, מה שכן מדובר על להיות לפחות 3 פעמים בשבוע בשעות החמות בחוץ, וחשופים לפחות 25% מהגוף, אז גם פה ככה צריך להיזהר ולקחת את זה בערבון מוגבל. לגבי אומגה 3, בהחלט יש מחקרים, כמו שאמרתי לכם, שממליצים על אומגה 3, אבל מה שכן, ההמלצה היא בעצם לשלב, לקבל אומגה 3 מתזונה, זה אומר לשלב אותה דרך דגים, כמו בורי, כמו סלמון, דרך אגוזי מלך, ובהחלט ראו, כמו שהראיתי לכם, שנשים שהיה להם אחוז גבוה של אומגה 3 בדם, שיעורים גבוהים יותר, זה שיפר את איכות הביציות, העלה את שיעור ההריונות והשרשה. אם אתם מדברים על לקחת אומגה 3 היום, אין המלצה חד משמעית כמו חומצה פולית לתסף אומגה 3 לקראת הריון. אם כבר מישהי לוקחת, אז זה מדובר על בסביבות בין 1 ל-2 גרם, זאת אומרת פחות מזה בטוח לא תהיה לזה שום השפעה, אבל ההמלצה הראשונה היא קודם כל לשלב בתזונה.
לגבי תוספים אחרים, בסדר? ראו בכל מיני, בעצם בהרבה מאוד מחקרים, שנוגדי חימצון, כמו אנשים שלוקחים ויטמין C, לא העלה שום סיכוי לכניסה להיריון. זאת אומרת, נכון להיום אין המלצה לקחת תוספים שיעזרו לכניסה להיריון. מדי פעם יש כל מיני מחקרים קטנים שמדברים על תוספים כאלה ואחרים, אבל מחקרים קטנים לא גורמים לאיזושהי המלצה חד משמעית. עכשיו אני רק רוצה להדגיש בעצם שאנחנו, מה שאני מדברת פה זה מה כן מומלץ, בסדר? והכל יחסית בעצם לתזונה שהיא לא בריאה. עכשיו אני אראה לכם את זה פה בהרכבי הדיאטה. היום במחקרים כבר פחות מתייחסים לרכיבי תזונה ספציפיים, אלא לתזונה בכללותה. איך אנחנו ממליצים לאוכלוסייה שלנו לאכול בשביל לשפר את הפוריות. אז בעצם שתי ההמלצות הכי משמעותיות והכי נחקרות, מתייחסות היום לתזונה ים תיכונית ולתזונה שקוראים לה fertility diet. אני אתעכב על כל אחת מהם. תזונה ים תיכונית, שהיא כמו שאמרתי גם באמת מומלצת על ידי ארגון הבריאות העולמי וגם על ידי משרד הבריאות, זו תזונה שמכילה, משלבת ירקות ופירות, אנחנו מדברים על כמות של לפחות 5 יחידות של ירק מגוון ולפחות 2-3 יחידות של פרי ליום, זו תזונה שמכילה יותר עוף ודגים ופחות בשר בקר עד 300 גרם לשבוע, ומוצרי חלב לא שלי שומן אלא דלי שומן, שמן זית וקטניות. עכשיו תראו איזה יופי מבחינת התוצאות, זאת אומרת שלקחו וישבו אוכלוסיות, ואלה ממש מחקרים התערבותיים, אוכלוסיות שצורכות, שנתנו להם תזונה ים תיכונית, וישבו אותם לאנשים שצורכים תזונה מערבית, אפשר לקרוא לזה Western Diet, יש כאלה שקוראים לזה גם Basic American Diet, ובראשי תיבות בד, אז ממש ראו שאנשים שצרכו, שנתנו להם תזונה ים, נשים שנתנו להם תזונה ים תיכונית, היה להם 66% פחות סיכוי לבעיות בביוץ, ו-27% פחות סיכוי לבעיות פוריות, יחסית לדיאטה מערבית, וזה בנשים שהם לא בעודף משקל, זאת אומרת, מדברים פה על סיכויי הצלחה הרבה יותר גדולים, גם במחזור סדיר, גם בהצלחה להיכנס להיריון, רק פשוט מלאכול את התזונה הים תיכונית הזאת, גם לבעלות עודף משקל וגם לבעלות משקל תקין. ותזונה נוספת שנחקרה, קוראים לה fertility diet, וזה בעצם תזונה שנחקרה, יש בארצות הברית מחקרים מאוד מאוד גדולים, שנקראים מחקר האחיות, זה בעצם מחקר שרץ כבר משנות ה-70, ועוקבים אחרי קבוצה ענקית של 350 אלף אחיות, אחיות, התפקיד שלהם הם אחיות, ובעצם מזמינים אותם מדי שנה ועוקבים אחרי התזונה שלהם ואחרי האם מופיע להם מחלות, האם יש להם בעיות פוריות, איזה ספורט הם עושים, עוקבים אחריהם בצורה מאוד מדוקדקת, וראו שאותה קבוצה שהיו להם, שנכנסות להיריון בקלות, אז בעצם בדקו מה הן אוכלות, וראו שהן אוכלות יותר חלבון ממקור צמחי, כמו למשל סויה, כמו קטניות, כמו טופו, כמו עדשים, אפונה, שועית. ראו שאותה קבוצה של אחיות שנכנסות להיריון בקלות, יש להן משלבות שמן זית, הן צורכות פחות שומן טרנס, וצורכות יותר דגנים מלאים. כמובן שבתוך הדברים האלה, זה אומר שהן גם צורכות פחות סוכר, ופחות שומן רווי, ופחות מלח, ואותה קבוצה של אחיות היא זאת שראו שבסופו של דבר היה לה סיכוי מופחת ב-50% לקשיים בכניסה להיריון, יחסית לאותם אחיות שהיא בעצם המשיכו לצרוך דיאטה מערבית רגילה. אז אלה עד היום שתי הדיאטות הנחקרות ביותר והמומלצות ביותר לתזונה בריאה, גם נשים עם עודף משקל וגם בנשים במשקל תקין, שיעלו לכם הכי הרבה את הסיכוי לכניסה להיריון. אני אדבר גם על תזונה, ככה כמה שקפים, על תזונה בתסמונת השחלות הפוליציסטיות, ולמה אני אדבר ואתעכב על זה, כי זה בעצם מדובר בתסמונת האנדוקרינית הנפוצה ביותר שמשפיעה על הפוריות בנשים בגיל הפריון, היא משפיעה על בין 10-15% מהנשים, בארץ מדובר על 15% מהנשים בגיל הפוריות, ואנחנו כן יודעים שנשים בעודף משקל שיש להם שחלות פוליציסטיות, זה יחמיר את כל הסימפטומים, שאחד מהם הוא באמת מחזורים לא סדירים וקושי בכניסה להיריון. איך אישה יודעת שיש לה שחלות פוליציסטיות? אם יש לה שניים מתוך שלושה קריטריונים, אם המחזור שלה לא סדיר או אין בכלל, אם יש לה הורמוני מין זכריים גבוהים, לפעמים נראה את זה בהשמנה באזור הבטן, סיור יתר, נטייה לחצ'קונים, לאקנה, או אם בעצם מאבחנים להם באולטרסאונד של השחלות, רואים מבנה של הרבה זקיקים בדופן של השחלה, שזה בעצם זקיקים שלא היו מהם ביוצים, והם תקועים בדופן של השחלה. אם למי שיש שניים מתוך הקריטריונים האלה, אז יש לה את התסמונת.
ואנחנו יודעים שהתסמונת הזאת היא קשורה לאוכל, זאת אומרת תזונה יכולה לעזור לאותם נשים להיכנס להיריון. איך היא קשורה, איך התסמונת הזאת קשורה לאוכל? דרך ההורמון שנקרא אינסולין, שהתפקיד שלו להכניס את הסוכר לתאים של הגוף. ראו בבנות עם שחלות פוליציסטיות, גם בבנות במשקל תקין וגם בעודף משקל, שיש להם הפרשה מוגברת של אינסולין, והפרשה המוגברת הזאת של אינסולין נובעת מקושי של הסוכר להיכנס לתאים של הגוף, ביניהם גם לתאי השריר, אבל הפרשה מוגברת של אינסולין היא משפיעה לא לטובה על הרקמות שקשורות למחזור סדיר, היא מגבירה הפרשה של LH שאחראי לביוצים סדירים, היא בעצם משבשת את האיזונים ההורמונליים, היא גורמת לאנדרוגנים הורמוני מין זכריים גבוהים מדי, ולכן אנחנו נראה אקנה, סיור יתר ונתיבות, תהיה להשמנה באזור הבטן. זאת אומרת, מי שיש לה את התסמונת הזאת, אנחנו יודעים שלפחות למרבית אנשים תהיה הפרשה מוגברת של אינסולין, ולכן התזונה פה מאוד חשובה. ובעצם הטיפול הוא הפחתה בהפרשת האינסולין, דרך הפחתת הפחממות, ואני מציגה פה בעצם ממש לפני שנה, יצאו הנחיות לטיפול בשחלות פוליציסטיות, אז למי שיש את התסמונת, מה שאני ממליצה, גם כמובן במכבי, במרפאות הפוריות, יש דיאטניות שיעזרו לכם בתזונה מומלצת, וגם יש אפילו מין אפליקציה שמי שכתב את ההנחיות האלה, גם כתב אפליקציה מאוד מאוד ידידותית, שמסבירה בדיוק גם את ההנחיות. אנחנו נעבור על ההנחיות האלה בקצרה, אבל בעצם מה ממליצים? ממליצים פה אחרי הרבה מאוד בדיקות ומחקרים שעשו איזה התערבות תזונתית לעשות, ראו שסך הכל אין איזושהי דיאטה ספציפית לשחלות פוליציסטיות, אלא אותם נשים כן חשוב שהם יצרכו דיאטה שהיא מאוזנת, מותאמת אישית, ולשים לב גם לכמות הפחממות שאותם נשים אוכלות, אם זה, כמו שהראיתי לכם, תזונה שעשירה ביותר בדגנים מלאים ופחות בסוכרים, אבל בסופו של דבר חשוב להתאים את התזונה לאותה מטופלת, אבל ראו במחקרים שזה מעלה מאוד מאוד את הסיכוי בכניסה להיריון. אנחנו יודעים שבמחקרים שעשו, ראו ש-80% מבנות שהיה להם מחזור לא סדיר תוך 3 חודשים קיבלו מחזור סדיר, בנות עם שחלות פוליציסטיות, רק משינוי תזונתי, אלה אחוזים מאוד מאוד גבוהים. בנוסף, בשחלות פוליציסטיות ראו שבעצם הדרך האפקטיבית ביותר לשפר את הסיכויים לכניסה להיריון היא בעצם לעשות דיאטה שהיא משולבת, היא משולבת גם עם פעילות גופנית וגם עם שינוי התנהגותי. שינוי התנהגותי זה בעצם גם לקבל איזושהי הדרכה איך מתמודדים עם פיתויים, כי אנחנו יודעים איך לאכול ממצבים שהם לא רעב, אנחנו יודעים שהבעיה היא לא כי אנחנו אוכלים כי אנחנו רעבים, אלא אנחנו אוכלים מהרבה הרבה סיבות אחרות. אני גם ממליצה לכם ככה, במקרה זה התחום שאני מתעסקת בו כבר הרבה מאוד שנים, אז יש ממש אתר כזה שנקרא אתר הישראלי לתזונה בשחלות פוליציסטיות, ותקבלו גם פה המלצות, וכמובן גם דיאטניות במכבי עוזרות בתחום הזה. השמנת יתר ואי פריון, זה תחום שהיום מאוד מאוד מדובר. אני בעצמי הרציתי ככה לרופא משפחה שהלכו ועשו קורס באוניברסיטת תל אביב על טיפול בהשמנה, וחלק מאוד משמעותי היה שם טיפול איך אנחנו משפרים את הפריון על ידי שינויים תזונתיים. אני קודם אתחיל בכלל מה עם השמנת יתר, חיפשתי, השתמשתי פה קצת ב-AI, כי תמונות שחיפשתי בגוגל כולם היו עם נשים שמחזיקות תפוח ביד או סרט מדידה, אז ביקשתי שיביא לי תמונה של אישה ישראלית עם עודף משקל, אז זה מה שיצא. אנחנו יודעים בארץ שרבע מהנשים בישראל הן נמצאות במצב של השמנה. השמנה נקרא מישהי שיש לה BMI 30 ומעלה, ומדובר על רבע מהאנשים בישראל, זאת אומרת אחוזים מאוד מאוד גבוהים, והשמנה הזאת היא משפיעה על הפוריות. איך היא בדיוק משפיעה על הפוריות? אנחנו יודעים שהיא מעלה את הזמן שלנו עד לכניסה להיריון, היא מעלה את הסיכוי למחזורים לא סדירים, לגבי שיעור הריונות נמוך יותר. אני רק ככה עושה רגע הפסקה לגבי שאלות, אנחנו משאירים זמן לשאלות בסוף ההרצאה שלי ושל אילנית, אנחנו נענה על השאלות שאתם מעלים פה בצ'אט, אז אני ממשיכה, אבל זה טוב שתרשמו את השאלות ובסוף אנחנו נענה עליהן.
עוד דברים שראו במחקרים שקשורים להשמנת יתר, איכות הביציות היא ירודה יותר, נשים עם עודף משקל יצטרכו מינון גבוה של תרופות להשראת ביוץ, שיעורי השרשה נמוכים יותר, שיעור הפלות גבוה יותר, זאת אומרת עד שאישה כבר מצליחה להיכנס להיריון, הסיכוי שלה להפיל הוא יותר גבוה, יש יותר סיכוי לסיבוכים, לסוכרת, ליתר לחץ דם בהיריון, ללידה מוקדמת, ובטיפולי IVF, תסתכלו, כל עלייה ביחידה אחת ב-BMI מעל 30, מורידה את הסיכוי להיכנס להיריון בבין 5-10%, זאת אומרת, זה מאוד מאוד משמעותי, העניין הזה של עודף משקל. כמובן שלרדת במשקל, זה לפעמים רופאים זורקים את זה, טוב, תרדי במשקל וזה יעזור לך להיכנס להיריון, זה יכול להיות משפט מאוד מאוד מעצבן, אבל מה שראו שבעצם לא צריך לרדת בצורה משמעותית במשקל, אלא מספיקה רק באמת ירידה של, של, של 5%, וזה בהחלט משהו שבליווי של דיאטנית קלינית אפשר לעשות אותו. אני יכולה להגיד לכם שאני רואה בטיפולים שאני עושה, שבנות שהן בעודף משקל משמעותי, הן יורדות, בנות שמגיעות גם ב-100 קילו ואפילו יותר, ברגע שהן יורדות 2-3 קילו, אבל רק כשהן התחילו בשינוי התזונתי, כבר המחזור מסתדר והסיכוי לכניסה להיריון עולה. זאת אומרת, זה מאוד משפיע מה אנחנו אוכלים, הרכב האוכל, ואפילו וקצת ירידה במשקל. מחקרים שקשורים לירידה במשקל, אז באמת יש עיתון מאוד מאוד נחשב בתחום הפוריות שנקרא Human Reproduction, וה-Human Reproduction פרסם עוד ב-2017 איזשהו מאמר סקירה מאוד גדול, איזה התערבות תזונתית וכמה התערבות תזונתית עוזרת לנשים וגברים עם בעיות פוריות להיכנס להיריון, נשים עם עודף משקל, ומה בעצם ראו? ראו שירידה במשקל בתוספת של פעילות גופנית, שאנחנו מדברים על פעילות גופנית, מדברים על ההמלצה הסטנדרטית, כן, לעשות 150 דקות בשבוע של פעילות אירובית, ולפחות עוד שעה של פעילות של אנאירובית, אבל זה מעלה את הסיכוי כמעט ב-60% להיכנס להיריון, יחסית למטופלות שלא עשו שינוי באורח החיים. זאת אומרת, הירידה במשקל עם קצת, עם איזושהי פעילות גופנית, משפרת בצורה מאוד מאוד משמעותית את הכניסה להיריון. עד כדי כך שראו במרפאות פוריות, שברגע שנשים עושות שינוי תזונתי, הסיכוי שלהם להיכנס להיריון, בדרך כלל אנחנו יודעים שנשים בטיפולי פוריות, הסיכוי שלהם להיכנס להיריון הוא בסביבות 30%, נשים שעושות שינוי תזונתי, גם אם במשקל תקין, הסיכוי שלהם להיכנס להיריון עולה ל-50%, זאת אומרת, זה מאוד משמעותי. זה מחקר נוסף, שככה כבר התפרסם ב-2021, וגם הוא הראה, בסדר? שנשים שעשו תהליך של ירידה במשקל, זה העלה פי שניים את הסיכוי שלהם להיריון וללידת עובר חי, יחסית לקבוצה שלא עשתה שום תהליך של ירידה במשקל. ראו שהתזונה הכי אפקטיבית היו תזונה, דיאטות שהן דלות מאוד בפחממות, אנחנו יודעים שזה דיאטות שבאמת מורידות בצורה משמעותית במשקל, וגם דיאטות שמשלבות חלבונים מהצומח. היום אנחנו ממליצים לעשות דיאטות להפחית פחממות, אבל כמובן בצורה מבוקרת ובליווי של דיאטנית. אז ככה, לקראת סיום אני אתן לכם איזשהו תפריט לדוגמה, כתבתי את התפריט הזה קצת ואמרתי, אולי הוא קצת משעמם, אבל אתם יכולים לראות פה שתי פרוסות לחם, גבינה, ירקות, קפה, יוגורט, אגוזים, איזושהי מנה בשרית, דגנים מלאים, ירקות, פירות, רשמתי אפילו שתי עוגיות או שורת שוקולד מריר, כדי שזה לא הכל צריך להיות כזה סטריקט, וארוחת ערב, ואני יכולים לראות שמדובר פה בסך הכל בתפריט די סטנדרטי, אבל באמת ההצלחה הכי גדולה היא שאתם מגיעים לדיאטנית ומקבלים ייעוץ, ושכל אחד ואחד מכם מתאימים לו את התזונה הכי מותאמת בשבילו. אני אסכם את מה שדיברתי. דיברתי שהתזונה המומלצת והנחקרת היא תזונה שעשירה בדגנים מלאים, בדגים, שכוללת סויה, שדלה יחסית בבשר בקר, שעשירה בפירות וירקות, מוצרי חלב ודלי שומן. כמובן, דברים פה שלא אמרתי, בסדר? שזה הפחתה של הסוכר ומלח ושומן רווי, וכל התזונה הזאת ראו שהיא משפרת, ראיתם שהיא מעלה בסביבות 50% את הסיכוי לשיפור בביוצים, מגדילה את הסיכוי לכניסה להיריון וללידת עובר בריא. כמובן שמומלץ לצרוך גם חומצה פולית, לגבי מישהי עם שחלות פוליציסטיות, אז מדובר פה בתזונה מותאמת אישית, אבל בהחלט ראו שתזונה זה ממש, גם ממש בהנחיות הרפואיות לשחלות פוליציסטיות, שזה קו טיפול ראשוני בתסמונת, וירידה במשקל, שלא צריכה להיות ירידה מאוד משמעותית, אבל כן ירידה במשקל מאוד מעלת הסיכוי לכניסה להיריון.
אני אסיים רגע ככה בשתי תמונות שמצאתי, עם נשים שמנסות לכניסה להיריון, הן בתסכול, אז לאכול נוטלה, אולי זה ככה הצורך הראשוני, אבל פחות מומלץ, ואתם יכולים לראות שנשים שנכנסות להיריון, אולי הן חושבות, סבבה, עכשיו אני בהיריון, אז אני פשוט אוכל מה שבא לי, והגבר כבר פחות לחוץ, ויש לו זמן, אבל לא, אנחנו יודעים שכן חשוב לשמור גם במהלך ההיריון, ובשביל זה באמת במכבי, אני אסיים את זה פה, יש גם קבוצות שעוזרות ונותנות ייעוצים תזונתיים, זה נקרא מכבי קל 10, אבל יש לנו קבוצות שהן יהודיות לשיפור הפוריות, יש קבוצות יהודיות לסוכרת ההיריון, יש קבוצות לנשים אחרי לידה, ואתם באמת מוזמנים ומוזמנות גם להירשם לקבוצות האלה, את המכבי קל 10, אפשר דרך המוקד זימון תורים במכבי, וגם כמובן דרך האתר, והקבוצות האלה באמת עוזרות ומאוד מאוד תומכות. אז תודה לכם באמת על ההקשבה, ואני אעביר ככה את השרביט לאילנית שתדבר על פוריות הגבר. תודה רבה להדס. אנחנו אוספים את כל השאלות שלכם, ואנחנו בסוף נציג את כל השאלות ונענה עליהן, ואני רוצה להזמין עכשיו את אילנית להרצות לנו על ההשפעה של תזונה על פוריות של הגבר. אילנית, בבקשה. תודה לימור, ערב טוב לכולם, אני רואה שיש פה ככה המון מקשיבים ומצטרפים, אז כיף שכולכם הגעתם לשמוע על הנושא החשוב הזה. אני אספר לכם קצת על הקשר שלי לתזונה ופוריות הגבר, אני בעצם דיאטנית שעובדת במרכזי בריאות האישה במכבי, ולפני 6 או 7 שנים, עשינו איזשהו כנס מאוד גדול על תזונה ופוריות, וביקשו ממני להעביר הרצאה על תזונה ופוריות האישה, ואז אמרתי, רגע, אבל יש שני צדדים למטבע, אנחנו אף פעם לא מדברים בעצם על תזונה ופוריות הגבר, והחלטתי שזה הנושא שאני רוצה לחקור ולהעביר עליו הרצאה, ומאז בעצם התחלתי להתעסק יותר בנושא הזה, וזה באמת נושא שאנחנו לא מתעסקים בו כמעט. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על תזונה ופוריות, אוטומטית מדברים על תזונה ופוריות האישה, שחלות פוליציסטיות, והגברים קצת שמים אותם בצד, אותם ואת התזונה שלהם, אז אני מאוד מקווה שאחרי ההרצאה היום, גם תקבלו כלים פרקטיים וטיפים מעשיים לגבי תזונה ופוריות הגבר, איך לשפר את התזונה על מנת לשפר את הפוריות וסיכויי הכניסה להיריון, כי באמת שצריך 2 לטנגו. אז קודם כל אני אקח אתכם קצת אחורה, ובאמת אני רוצה לדבר בכלל על טיפולי פוריות. ישראל היא בעצם מעצמה של פוריות, והיא בראש היא הראשונה מבין המדינות המפותחות בשיעורי הפריון וטיפולי הפוריות, וזה משתלב יחד עם מגמה כלל עולמית שיש עלייה בטיפולי הפוריות, יש עלייה באי הפריון בעולם, ובישראל בפרט אנחנו מדינה שמעודדת מאוד מאוד ילודה, ואם אנחנו ככה נתייחס לישראל לעומת ארצות הברית, שארצות הברית גדולה מישראל עשרות אם לא מאות מונים, אז בישראל בממוצע יש 40,000 מחזורי טיפול בשנה לעומת 150,000 בארצות הברית, שזה לא ממש פרופורציונלי לגודל האוכלוסייה של ישראל לעומת אוכלוסיית ארצות הברית, וזה מראה כמה אנחנו עמוק בתוך זה, ואנחנו באמת בחזית המחקר מבחינת טיפולי פוריות, וגם מבחינת כמות הטיפולים. אחת הסיבות לזה שיש עלייה בשיעור טיפולי הפוריות והאי פריון, זה הגיל הממוצע של ההורות, שהגיל הממוצע של ההורות הולך ועולה. אם בעבר זה היה גילאי 20 וקצת, היום גיל ממוצע ללידה בישראל, ללידה ראשונה, הוא מעל 30, 30 נקודה משהו, וכמה חודשים, ובעצם זה אחד הגורמים שמשפיעים. אז סיבה נוספת לזה זה שאנחנו באמת אחת המדינות הבודדות בעולם שמסבסדת טיפולי פוריות בגלל כל הנושא של עידוד ילודה עד גיל מאוד מאוד מאוחר. זאת גם הסיבה שיש אצלנו כל כך הרבה טיפולי פוריות, כי זה מסובסד. ובאמת צריך 2 לטנגו. לא מספיק שתהיה לנו רק ביצית איכותית שתגיע מהאישה, ביצית פוריה ואיכותית, אנחנו צריכים גם תא זרע שיהיה תקין ואיכותי.
ואחת באמת הסיבות המרכזיות לאי פריון זה 25% מהמקרים של זוגות שמתקשים להרות ולהיכנס להיריון, זה זרע שהוא לא תקין. יש כמובן בכמות כמעט זהה, הנושא של הפרעות בביוץ, והנושא של שחלות פוליציסטיות שנכנס פה, שזה 27%. 17%, שזה אחוז לא קטן של אי פריון לא מוסבר, ועוד כל מיני גורמים, אבל זרע לא תקין זה 25% מהמקרים, ובנוסף אנחנו יודעים שבעשורים האחרונים, בערך ב-30 שנה האחרונות, ישנה ירידה של קרוב ל-50% בספירת הזרע ובריכוז הזרע, מה שאומר שהגברים היום הרבה הרבה פחות פוריים ממה שהיו לפני 5 שנים ו-10 שנים, ובטח ובטח לפני 20 ויותר שנים. מה זה בכלל איכות הזרע? אני ככה זורקת את המושג הזה, אבל על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על איכות הזרע? אז יש פה ככה כמה פרמטרים שהם מגדירים את האיכות, מה זה דגימת זרע איכותית. קודם כל זה ספירת תאי הזרע, כמה תאי זרע יש בתוך דגימת זרע, בתוך פליטה. יש לנו את התנועתיות, תאי הזרע בעצם צריכים לנוע ולהגיע לביצית כדי להפרות אותה. אם תאי הזרע לא נעים בצורה ישרה לכיוון הביצית או לא בצורה מספיק מהירה, זה מאוד מאוד מקשה על הכניסה להיריון ועל הפריה. מורפולוגיה, שזה בעצם המבנה של תא הזרע, צריך להיות מבנה תקין, שזה בעצם אנחנו יכולים לראות כאן את המבנה של תא הזרע, שיש לו ראש ויש לו זנב שנקרא שוטון. עכשיו יכולות להיות כל מיני דפורמציות בתאי הזרע, בין אם זה איזשהו זנב שהוא לא מתפקד מאוד מאוד קצר, או זנב מעוקל, או פתאום יהיו שני זנבות, ותא הזרע כזה זה תא הזרע שמתפקד פחות טוב, או לפעמים לא מתפקד בכלל. יש לנו את הנפח של הפליטה שצריך להיות בכמות מסוימת. אחוז תאי הזרע החיים, יכול להיות שתהיה פליטה עם כמות גדולה של תאי זרע והצורה שלהם תהיה תקינה, אבל הם פשוט יהיו תאים מתים, ואז בוודאות לא תהיה הפריה. ריכוז הזרע בנוזל, זאת אומרת במיליליטר של נוזל זרע, כמה תאי זרע יש לנו, וישנם פרמטרים נוספים, אני לא אכנס לזה, אני תכף אראה לכם נתונים לגבי השפעת התזונה על פרמטרים של איכות הזרע, אני לא אתעכב ממש על מה מתוך הפרמטרים של איכות הזרע זה משפיע, כי זה יותר רלוונטי למחקרים, ואנחנו פה בהרצאה שהיא הרצאה תכלס, מה אפשר לקחת מזה. אז האם זה משפיע על הגודל של הזנב, או האורך שלו, או התנועתיות, זה פחות רלוונטי להמלצות התזונה, אז על זה אני לא אתעכב, אבל חשוב ככה להבין מה הפרמטרים של איכות הזרע. מבחינת סיבות לפגיעה בפוריות בגברים, ואנחנו תכף נתייחס ממש לתזונה, אז יש פרמטרים נוספים, שימוש בסמים למשל, כולל גרס ומריחואנה, משפיע לרעה על איכות הזרע ופוגע בפוריות, חשיפה קבועה לטמפרטורות גבוהות, אנשים שהולכים באופן קבוע לסאונה, יושבים הרבה שעות בג'קוזי, זה פוגע באיכות הזרע, קרינה, הטלפון הסלולרי שנמצא באופן קבוע ככה בכיס הקדמי, אני מבינה שנורא קשה להסתובב בלי טלפון סלולרי, אבל איזשהו צעד קטן שאפשר להתחיל לעשות אותו כבר היום, תעבירו את הטלפון לכיס האחורי, האזור של האשכים הרבה פחות יתחמם. אותו דבר עם לפטופ, במקום להניח אותו על הברכיים, אפשר להניח אותו על השולחן למשל, או על קרית, פה קצת חרגתי מנושא התזונה, אבל זה באמת דברים פרקטיים שאפשר כבר עכשיו להתחיל ליישם. זיהום אוויר, עישון, להפסיק לעשן, מאוד מאוד מומלץ כדי לשפר את איכות הזרע. אלכוהול, שבנשים ככה הדס דיברה על זה וזה לא השפיע, אבל בגברים זה דווקא כן, אנחנו תכף נדבר על זה. דפוסים תזונתיים, גיל גם בגבר וגם באישה, הגיל באוכרנו, ומשקל הגוף. בואו רגע ניכנס לעומק לגורמים התזונתיים שמשפיעים על הפוריות, ובעצם אנחנו נתחיל מאלכוהול. ויש כאן איזשהו אבסורד שבעצם גברים שהם סביב גיל הפוריות, הגיל שמתכננים הריון, זוגות ככה מתחילים תכנון הריון או לנסות כניסה להריון, בעצם זה גילאים שבהם גם שותים יחסית הרבה אלכוהול. עכשיו, מה זה הרבה אלכוהול? צריכה שהיא צריכה מתונה של משקה אחד, כוס יין,
ביום, זה לא מה שישפיע על איכות הזרע, אבל ברגע שאנחנו מדברים על שתייה שנקראת שתייה בבינג', למשל ערב שיוצאים וככה שותים 3, 4, 5 משקאות, אז יש כאן פגיעה מאוד משמעותית. וכשאנחנו מדברים על פגיעה, אז אנחנו מדברים על צריכה של מעל 2 משקאות אלכוהוליים ביום. סליחה, של מעל 3 משקאות אלכוהוליים ביום, או מעל 12 משקאות אלכוהוליים בשבוע, זה נקרא צריכת אלכוהול כבדה, אבל גם בצריכה בינונית כבר יש פגיעה. בצריכה מתונה של כוס יין מדי פעם, או מדי פעם יוצאים ושותים איזה משקה, זה בסדר, אבל ככל שעולים בצריכה, יש פגיעה גם בספירת תאי הזרע, גם בתנועתיות שלהם, אחוז התאים החיים, ברגע שצורכים יותר אלכוהול, יותר תאי זרע הם מתים, ועלייה בעיוותי המבנה. זאת אומרת, נוצר זרע, אבל המבנה שלו לא תקין, והוא לא יכול להגיע ולהפרות את הביצית בצורה שהיא צורה טובה, ולכן חשוב להפחית שתייה של אלכוהול, במיוחד בתקופה של מנסים להרות, או בטח ובטח מי שזוגות שנמצאים בטיפולי פוריות. ובאופן כללי לצרוך בצורה מתונה, אז אני לא אומרת להימנע לגמרי, אבל יותר מתון, לשתות בכיף ולא לשתות כמויות גדולות. חומצה פולית, חומצה פולית אנחנו מאוד מאוד מכירים אותה בהקשר של לקראת הריון לנשים, אבל חומצה פולית היא לא לנשים בלבד. בעצם מחסור בחומצה פולית קשור לירידה בכמות, באיכות ובתנועתיות של תאי הזרע. בעצם חומצה פולית מאוד חשובה גם לתהליך הייצור של הזרע וגם לשמירה על ה-DNA. ה-DNA הוא החומר הגנטי שבתוך תאי הזרע, הוא בעצם מחצית מהחומר הגנטי שיהווה את התינוק, את העובר, וברגע שהחומר הגנטי נפגע, יש קושי בכניסה להיריון, כי זה בעצם נוצר עובר לא תקין, ביצית מופרית שהיא לא תקינה. ולכן אנחנו גם רוצים להעלות את הצריכה התזונתית שלנו של חומצה פולית. חומצה פולית נמצאת בירקות, עלים ירוקים, תרד, חסה, פטרוזיליה, כוסברה, שמיר, כל הירקות, העלים הירוקים, אגוזים, קטניות, דגנים מלאים כמו שיבולת שועל, קוסמת, קינוע, חיטה, בורגול, פריקי, כל מיני סוגים של גרעינים. אז אנחנו נרצה כן להעלות את צריכת החומצה הפולית מהמקורות הללו, ובמידת הצורך אנחנו נמליץ על תוסף. אני באופן גורף לא ממליצה לאף אחד לקחת תוספים, חוץ מאשר נשים בגיל הפוריות, שאני ממליצה באופן קבוע כל אישה בגיל הפוריות, עד גיל 45 פחות או יותר, תלוי מתי נגמרת הווסת ונכנסים למנופאוזה לקחת חומצה פולית, כי חלק ניכר מההריונות זה לא הריונות מתוכננים. לגברים אני לא ממליצה באופן גורף לקחת תוסף של חומצה פולית, מגיעים ככה לדיאטנית, שומעים את התזונה, גם נותנים המלצות תזונתיות, ובחלק מהמקרים אנחנו כן נמליץ על תוסף של חומצה פולית, אבל לא באופן גורף. בשר מעובד, שזה גם משהו שאנחנו יחסית צורכים אותו הרבה, והיום יש המון מחקרים על הנזק בבשר מעובד, גם בהקשר של מחלות במערכת העיכול וגם בהקשר של סרטן, אבל גם בהקשר של פוריות. אנשים שצורכים בשר מעובד, גברים שצרכו בשר מעובד מעל פעמיים בשבוע, ובבשר מעובד אני מתכוונת לכל מיני נקניקים ונקניקיות ופסטרמות וכל מיני קבבים וקציצות וכל הדברים המעובדים, מה שמגיע מהמקפיא, מהסופר, מהמקררים, ירידה מאוד משמעותית של 23% בספירת תאי הזרע, ירידה בתנועתיות ועלייה בעיוותים של תאי הזרע, כאשר אנחנו יודעים שבבשר מעובד יש הרבה חומרי צבע, מלחים, שומן טרנס ושומן רווי, שהם יכולים להשפיע על כל זה. שומן טרנס ושומן רווי, אנחנו תכף נדבר עליהם גם קצת יותר בהרחבה. ולכן אנחנו יכולים להכין פסטרמה בבית, אנחנו יכולים להכין המבורגר בבית, שמגיע מבשר שקנינו ותחנו אצל הקצב, אבל לא את המעובדים עם כל התוספים למיניהם, זה אנחנו רוצים כמה שפחות. חומרי הדברה. חומרי הדברה שיש לנו בצמחים, בירקות, בפירות, בדגנים, השפיעו לרעה גם על ריכוז תאי הזרע וגם על התנועתיות שלהם. השאלה
האם יש צורך להמליץ על אורגני, האם יש צורך להמליץ על שטיפה טובה. אז קודם כל ההמלצה שלי זה לשטוף ממש טוב פירות וירקות, במיוחד כאלה שאנחנו אוכלים אותם עם קליפה, וכן מומלץ לאכול עם קליפה לצורך קבלה של סיבים תזונתיים, ומרב נוגדי החמצון שהרבה פעמים נמצאים בקליפה. לשטוף טוב עם מברשת, סבון, וזו המלצה באמת לכולם, לא רק לגברים, אלא לכולנו, לילדים, לנשים. פירות וירקות שיש בהם יחסית הרבה חומרי הדברה, כמו למשל תותים, אז כן כדאי לצרוך את האורגנים. בנוסף, יש את ה-BPA, את הביספינול A, שזה בעצם חומר שנמצא בפלסטיק, בתעשייה של צבעים, כל מיני רכיבים דנטליים שמשתמשים בהם, כל מיני בקבוקי פלסטיק שאנחנו לפעמים משאירים אותם באוטו, משאירים בשמש, או בקבוקים שאנחנו משתמשים בהם לאורך זמן, וזה בעצם איזשהו משבש הורמונלי. ברגע שהיו רמות גבוהות של ביספינול A בשתן, מה שאומר שאותם אנשים השתמשו בבקבוקים או בכל מיני כלים שהכילו ביספינול A, כמו למשל כלים מפלסטיק, או כלים חד פעמיים, זה היה קשור לספירת זרע נמוכה, אני מתנצלת, יש לי פה גור שנובח, אז אני מקווה שזה לא מפריע, ואני מקווה שהוא ישתוק, עוד שנייה. אז זה היה קשור לספירת זרע נמוכה יותר, נפח פליטה הרבה יותר נמוך, ותנועתיות פגומה של תאי הזרע, ואנחנו מדברים בעצם על פגיעה גם ברמות ההורמונים, נזק ישיר, ופגיעה בתהליך של הייצור של הזרע. בואו נעבור לאומגה 3, שאומגה 3 חיונית גם לנשים גם לגברים. בהקשר של גברים, בעצם תאי הזרע הם נוצרים באשכים, ותאי הזרע כל תא חי בעצם יש לו קרום של התא. הקרום של התא בעצם מכיל כמות גדולה של שומן, ובתאי הזרע השומן שנמצא בתוך הקרום של תאי הזרע הוא בעצם שומן מסוג אומגה 3, יש לנו כמה סוגים של אומגה 3, אז הסוג שנמצא בקרום של תאי הזרע זה אומגה 3 מסוג DHA, שהוא סוג שנמצא בדגים. אז כדי שתאי הזרע והקרום שלהם ייווצרו בצורה תקינה, אז אנחנו צריכים לצרוך מספיק אומגה 3. עכשיו נמצא במחקרים שתוסף של אומגה 3, או צריכה מספקת במזון של אומגה 3, חיונית לייצור זרע תקין ולאיכות זרע שהיא טובה יותר. אנשים שצרכו דגים לפחות פעמיים בשבוע, נמצא שמשך הזמן עד להשגת הריון היה קצר יותר, ואנשים שצרכו 45 גרם ביום, שזה בערך חופן של אגוזי מלך, נמצא שאיכות הזרע שלהם הייתה טובה יותר. עכשיו, המקורות התזונתיים בעצם כוללים אגוזי מלך בעיקר מבחינת האגוזים, דגים, בעיקר דגים של מים עמוקים, כמו סלמון, גם בטונה, אפילו טונה בשימורים, יש אומגה 3. ההמלצה בהקשר לקופסאות טונה, בקופסאות טונה זה לצרוך או טונה במים, כי אז האומגה 3 לא יוצאת לשמן, או לקחת טונה שהיא בשמן קנולה או בשמן זית, ואז להשתמש בשמן הזה כדי לטבל סלט, במקום להוסיף שמן מבחוץ, ואז אנחנו כן מקבלים את כל האומגה 3. שמן קנולה זה שמן שעשיר באומגה 3, כל מיני מאכלי ים למי שאוכל, פירות ים, אגוזים, בעיקר אגוזי מלך, זרעים, זרעי פשטן וזרעי צ'יה, ובמקרים מסוימים אנחנו כן נמליץ על תוסף של אומגה 3. עכשיו, האומגה 3 שנמצאת בתוך הקרום של התא, מצד אחד היא מאוד מאוד חשובה לתפקוד של הזרע, מצד שני היא יכולה לפגוע, ולמה היא יכולה לפגוע? אומגה 3 היא בעצם מאוד רגישה לחמצון. חמצון זה בעצם הרס של חומצת השומן. יש כל מיני רדיקלים חופשיים, שזה מזהמים שמגיעים מהסביבה, זיהום אוויר, לפעמים נוצרים בגוף, ובעצם הם מגיעים לאומגה 3 ויכולים לחמצן אותה, בעצם להזיק לה, ואז יש לנו נזק לקרום התא ולרקמת הזרע, ולתאי הזרע, סליחה. ולכן אנחנו רוצים להגן על תאי הזרע, ולצורך זה אנחנו נרצה מזונות שהם עשירים בנוגדי חמצון. נוגדי חמצון זה בעצם חומרים שתופסים את אותם
חומרים מזיקים, אותם רדיקלים חופשיים, ובעצם מנטרלים אותם, מונעים את ההשפעה הרעה שלהם. נוגדי חימצון, אנחנו יכולים למצוא אותם המון בירקות ופירות. יש לנו ירקות ופירות בחמישה צבעים, שזה אדום, כתום, צהוב, לבן, סגול וירוק, כאשר כל צבע יש שם בעצם חומרים אחרים שהם חיוניים לנו, ולכן ההמלצה זה לצרוך ירקות ופירות בחמישה צבעים. נוגד חימצון מאוד מאוד חזק, זה בעצם ויטמין C שאנחנו מכירים אותו, אז אנחנו יכולים לקבל מצד אחד ויטמין C בתוסף, אבל ויטמין C אין שום סיבה לקחת תוסף, כי אנחנו יכולים לקבל אותו בצורה מאוד מאוד קלה מהמזון, גויאבה, פירות הדר, פלפל, פלפל יש בו כמות מטורפת של ויטמין C, נאכל פלפל אחד ביום, זה מעולה. עכשיו, ויטמין C זה אחד הוויטמינים הבודדים שדווקא נהרסים בחימום ובישול, וברגע שאנחנו חותכים את הפריות הירק מראש, אז הם כן מתחמצנים. לכן אם אני שותה מיץ תפוזים והוא עומד, אז אנחנו לא נקבל את הויטמין C. מצד שני, נורא קשה לחתוך סלט 3 פעמים ביום. הרבה פעמים אני אומרת, אפשר לחתוך סלט, ופשוט לשחות עליו לימון רגע לפני שאוכלים, ואנחנו נקבל ויטמין C. לאכול גמבה, לאכול גויאבה, קיווי, פירות הדר, ואנחנו נקבל ויטמין C. ויש לנו ויטמין E, שהוא גם נוגד חימצון מאוד מאוד חזק, שנמצא למשל בכמות מאוד מאוד גדולה באבוקדו, בסלמון, בשקדים. ויטמינים ומינרלים נוספים שמשפיעים זה בעצם הוויטמין D. בעצם במחקרים נמצא שמחסור בויטמין D, רובנו נמצאים באיזשהו מחסור, כי ייצור הויטמין D בשמש הוא לא נעשה בצורה מספקת, אנחנו גם לא חשופים מספיק לשמש, גם כשאנחנו יוצאים לשמש, אנחנו משתדלים לא לצאת בשעות החמות, אנחנו משתדלים למרוח מקדם הגנה, אנחנו גם לבושים בבגדים, ולכן זה לא תהליך מאוד מאוד יעיל, לכן אם יש מחסור בויטמין D, במקרה הזה כן לקחת תוסף, באיזה מינון תוסף? פה בהתאם לרמות של הויטמין D, וכדאי להתייעץ עם הרופא, המטפל או עם דיאטנית, רמות נמוכות של ויטמין D קשורות גם לבעיות בעצם, אבל בהקשר שלנו זה קשור לאיכות זרע נמוכה. יש לנו גם את האבץ וגם את הסלניום, שהם מסייעים להגנה על תאי הזרע מפני נזקי חימצון, ומחסור בהם קשור בעצם לריכוז זרע נמוך יותר וספירת זרע יותר נמוכה. את האבץ אנחנו יכולים למצוא בבסטר, ביצים, בחיטה, בסוגים שונים של גרעינים ואגוזים. והסלניום נמצא הרבה באגוזי הברזיל, בטוח שמעתם את זה שמומלץ לאכול 2 אגוזי ברזיל ביום, אנחנו לא נרצה לאכול יותר מזה, כי עודף סלניום הוא לא בריא, אבל 2 אגוזי ברזיל ביום לגמרי לגמרי סוגר לנו את הפינה של הסלניום, יש את זה גם בקטניות כמו שהוא יבשה, באגוזים ובהודו, וכמובן בדגים, דגים בכלל זאת המלצה שתחזור על עצמה הרבה, לצרוך לפחות 2 מנות של דגים בשבוע. התזונה המערבית שכולנו כל כך אוהבים אותה, כל הג'אנק פוד, אם אנחנו נלך אחורה ודיברנו על זה שיש ירידה באיכות הזרע בשנים האחרונות, אם אנחנו נלך אחורה, לפני 15 או 20 שנה לא היה כל כך הרבה מסעדות, לא היה כל כך הרבה מקומות של פסט פוד, ואם היינו הולכים למכולת אז היו 2 סוגים של ביסלי ולא היה 20 סוגים של חטיפים. ככל שיש לנו מגוון יותר גדול, אנחנו צורכים יותר מהדברים הללו, אנחנו אוכלים הרבה יותר בחוץ, והתזונה שלנו בעצם הפכה להיות תזונה מערבית, עשירה מאוד בפחמימות מעובדות, שומן טרנס ושומן רווי, שהם קשורים גם לפגיעה באיכות של הזרע ובכמות, וגם לניוון של האשכים, זאת אומרת זה כבר מעבר לזרע עצמו, גם צריכה גבוהה של ממתקים וחטיפים, שחטיפים הם בעצם ממתקים רק שהם מלוכים, כי כמות הסוכר שם מאוד מאוד גבוהה, גם קשורים לספירת זרע נמוכה יותר. הבטחתי לדבר על שומן טרנס ושומן רווי שהם יגיעו, אז כמו שהאומגה 3 היא מרכיב חשוב בקרום של תא הזרע, אם אנחנו נצרוך תזונה שהיא תהיה עשירה בשומן טרנס ושומן רווי, אותם שומן טרנס ושומן רווי ייכנסו לתוך הקרום של תאי הזרע, ובעצם תהיה להם השפעה הפוכה לזאת של אומגה 3, ייווצרו תאי זרע לא תקינים, הריכוז של הזרע והספירה יהיו נמוכות יותר, וזה גם משפיע על רמות הטסטוסטרון, הורמון גברי,
שבעצם אחראי בין השאר על הסיגנל לייצור הזרע, ברגע שאנחנו צורכים תזונה מערבית עם שומן טרנס, שומן רווי ופחמימות מעובדות, אנחנו נקבל רמות טסטוסטרון נמוכות יותר. בסויה יש לנו כאן הפתעה, ויש פה שוני ככה הגדול לעומת אנשים, ששם כן מומלץ לצרוך מוצרי סויה. בהקשר של גברים, ההמלצות לצריכת סויה הן ממש לא חד משמעיות, אין המלצה חד משמעית לצרוך, ומצד שני אין המלצה שלא לצרוך. הסויה בעצם מכילה חומרים שנקראים איזופלבונים, שהם מאוד דומים לאסטרוגן, ההורמון הנשי. מצד אחד זה יכול להגן על תאי הזרע, אבל מצד שני, אם אנחנו נצרוך כמות מוגזמת מהם, בכמות מאוד מאוד גדולה, אז זה יכול גם לפגוע בייצור של הטסטוסטרון, ובעקבות זה להוריד את איכות הזרע ואת כמות הזרע. לכן, כן, אפשר לאכול מוצרי סויה, אין שום בעיה לצרוך מוצרי סויה, אבל אנחנו לא נרצה לצרוך כמויות גדולות. עד 2-3 מנות בשבוע, אפילו 4 מנות בשבוע זה נחשב תקין, יותר מזה, לצרוך כמויות גדולות של סויה כל יום בתקופת הפריון, לגברים פחות מומלץ. מוצרי חלב, גם הם שנויים קצת במחלוקת בהקשר לפוריות הגבר. מצד אחד, מוצרי החלב מהווים איזשהו מקור גם לויטמינים וגם מינרלים חיוניים, כמו ויטמינים מקבוצת B וויטמין D, גם אבץ וסלניום נמצאים שם, שזה כבר ראינו שזה מצוין. מצד שני, במוצרי חלב הרבה פעמים יש חומרים כמו הורמוני גדילה, ויש חשש שזה ישפיע בצורה לא רצויה על ייצור ההורמונים. המחקרים, זה ככה התיאוריה. המחקרים בפועל לא מצאו קשר בין צריכה של מוצרי חלב לבין איכות הזרע והפוריות בגברים. כן, בגלל שנמצא קשר בין שומן רווי בכמות גבוהה לאיכות זרע ירודה, מומלץ להעדיף מוצרי חלב שהם דלים בשומן. יוגורט, גבינות רזות. מבחינת בשר, אז בשר אדום, כדאי גם כמו בנשים להגביל את זה לעד 2 מנות בשבוע, עד 300 גרם בשבוע, כיוון שצריכת יתר קשורה לריכוז זרע נמוך יותר, ולהעדיף עוף ודגים. דגים, שוב, חוזרת לנושא של הדגים, עשירים מאוד באומגה 3, ומאוד מומלץ לפחות פעמיים בשבוע. דבר נוסף זה הנושא של השמנה. השמנה פוגעת גם בנשים, גם בגברים בהקשר של פריון, כיוון שרקמת השומן, השומן זה לא איזשהו משהו סטטי, אלא זאת ממש רקמה חיה, שהיא בעצם מפרישה הורמונים. ברגע שיש לנו רקמת שומן גבוהה, יש לנו הפרשה גבוהה יותר של אסטרוגן, שזה הורמון מין נשי, וגם בגברים, בגברים שיש להם רקמת שומן גבוהה יותר, יש יותר הפרשה של אסטרוגן, שאסטרוגן בעצם משפיע לרעה גם על התנועה וגם על אחוז התאים החיים של הזרע, ובמקביל הוא גורם לירידה בטסטוסטרון. ברגע שכמות הטסטוסטרון בדם יורדת, הכמות והאיכות של תאי הזרע גם כן יורדת, ומצד שני, גם מישהו שהוא גבר שהוא בתת משקל, ישנה שם ירידה בכמות של הטסטוסטרון, ולכן חשוב לשמור על טווח משקל תקין. זה לא כמה שיותר רזה זה יותר טוב, אלא איזשהו טווח של משקל תקין. וגם פה ירידה של 2, 3, 5 קילו למי שנמצא בעודף משקל יכולה מאוד מאוד לשפר, כי ברגע שאנחנו מורידים מרקמת השומן, אנחנו מורידים בעצם מכמות האסטרוגן שמופרשת באותו גבר. גם כאן התזונה הים תיכונית היא התזונה המומלצת, הרבה ירקות, פירות, דגנים מלאים, קטניות, כדאי לשלב קטניות שזה ממש סופר פוד, שמכיל המון ויטמינים ומינרלים וסיבים תזונתיים וחלבון, מוצרי חלב דלי שומן, דגים לפחות פעמיים בשבוע, שמן צמחי כמו שמן זית, טחינה, אבוקדו, אגוזים, זרעים, שהם מקורות טובים לחומצות שומן חיוניות וביניהן אומגה 3, להגביל אלכוהול, צריכה מתונה, דווקא של יין אדום, שהוא עשיר בנוגדי חמצון, נמצאה כטובה, והיא חלק מהתזונה הים תיכונית, אז כוס יין אדום מדי פעם זה דווקא מומלץ, כמובן לא בהיריון, אבל אנחנו פה בפוריות הגבר, והגבלה של מזונות מעובדים, כל מיני בורקסים וקרקרים וחטיפים וג'אנק פוד וממתקים שעלולים לפגוע בפריון, והם גם נורא לא בריאים מעוד המון אספקטים.
ככה זה איזשהו שקף מסכם של מה יכול לגרום מה יכול להחמיר או לגרום לבעיות פוריות אצל גברים. אז דיברנו ככה על צריכה גבוהה של אלכוהול, משקאות ממותקים, שומן טרנס ושומן רווי, בשרים מעובדים ובשר אדום, צריכה גבוהה של סויה ומוצריה, שזה טופו, אדממה, טמפה, צריכה גבוהה של סוכר מעובד וגבינות שמנות שמכילות שומן רווי, ובמקביל צריכה נמוכה של מוצרי חלב דלי שומן, כן מומלץ לצרוך מוצרי חלב דלי שומן, יש שם הרבה סידן וויטמין D, צריכה נמוכה של נוגדי חמצון, אז אנחנו כבר יכולים לעשות את הצעד הזה ולהגביר את צריכת הירקות והפירות שלנו, כדי להגביר את נוגדי החמצון, אבץ, סלניום, ויטמין C, אנחנו נרצה להגביר, והדרך הכי קלה, לצרוך מספיק ויטמין C, תאכלו גמבה ביום. הנה, כבר משהו שאפשר ליישם אותו כבר ברגע זה. צריכה נמוכה של אומגה 3, אז כן, גם קשורה לבעיות פוריות, לפחות פעמיים בשבוע, סיבים תזונתיים וירקות ופירות. אז ככה לסיכום, זה באמת נושא שהוא מאוד מאוד גדול ורחב, ואני יכולה להמשיך לדבר עליו שעות, אבל באמת יש פה ככה ריכוז של הדברים על קצה המזלג. התזונה מאוד מאוד משפיעה על פוריות הגבר, ולכן חשוב, צריך שניים לטנגו, לא רק התזונה של האישה משמעותית, גם התזונה של הגבר משמעותית בעת תהליך של כניסה להיריון, או בעת טיפולי פוריות. אנחנו נרצה מזון כמה שיותר טבעי, לא מעובד, עשיר בירקות, פירות, תזונה גולמית. וכמובן משקל תקין ופעילות גופנית. אני ממליצה לגבי כל מיני תוספים שאתם חושבים עליהם, אף פעם לא לקחת אותם על דעת עצמכם, תמיד להגיע לדיאטנית, ככה לבחון את התזונה, לשפר את התזונה, ובמידת הצורך אנחנו נמליץ לכם על תוספים. כן, אני רוצה לציין שיש לנו סדנאות שהם בעלות מאוד ככה נמוכה, עלות סמלית לחברי מכבי, 210 שקלים ל10 מפגשים. יש לנו סדנאות גם לקהל הרחב לשיפור התזונה ולירידה במשקל, ויש לנו גם קבוצות לפוריות, קבוצות לנשים עם סכרת הריון, נשים לאחר סכרת הריון יותר נכון. וזהו. ואנחנו פה בשבילכם באמת, אפשר לפנות לדיאטניות של מכבי, גם במכונים, גם בקהילה, ואנחנו באמת פה בשבילכם, בשביל לעזור לכם לשפר גם את התזונה, וגם ללוות אתכם בתהליך. אז תודה אילני. ובאמת אנחנו ככה העליתם כל מיני שאלות, אז נתייחס אליהם, אני אעבור ככה על השאלות שראיתי שחוזרות, שכמה אנשים שאלו אותם. אז דבר ראשון, ראיתי ששאלתם לגבי סויה, אמרתם שזה מגיע ככה בהמון צורות, אז היום בעצם ההמלצה של משרד הבריאות להיריון זה שאפשר לצרוך סויה, אם זה בצורת טופו, אם זה אדממה, אם זה סויה שמגיע כמובן עדיף כמה שפחות מעובד, אבל בצורה כמה שיותר טבעית, אז אין בעיה. ההמלצה כמובן היא לגוון, זאת אומרת לא, גם שאלו, אני חושב שזה קצת מתקשר עם מתחבר עם השאלה ששאלו על טונה, בסדר? זה אם כל יום אתם אוכלים סויה, אז נכון להיום אין איזושהי הגבלה על הכמות, אבל ההמלצה היא לגוון, כי בעצם מכל מאכל אנחנו מקבלים משהו אחר. אז זאת אומרת, אם מקטניות אנחנו מקבלים סיבים תזונתיים וויטמיני B, אז עדיף לצרוך אותם, ולכל אחד יש גם פיתוכימיקל וצבעים שונים. אז ההמלצה היא לצרוך תזונה מגוונת, אבל נכון היום הסויה היא מותרת, ואין איזשהו גבול עליון לפחות בהנחיות של משרד הבריאות. דבר נוסף ששאלתם אותי זה לגבי האם במקום דגים, מישהו שלא צורך דגים, והבנו שאומגה 3 כן חשוב, האם לקחת תוסף אומגה 3, אז יש תוספים של אומגה 3 ויש גם אומגה 3 מיוחד להיריון, ובהחלט אפשר לקחת תוסף של 1 גרם של אומגה 3, אבל המלצה היא קודם כל לקבל את זה מדגים, ונמצא גם דרך אגב למשל גם הרבה באגוזי מלך. האם לגבי Q10 שאלתם,
האם זה עוזר לכניסה להיריון? אז כן, יש מחקרים שמדברים על Q10 במקרה של רזרבה שחלתית נמוכה, וראו שזה גם משפר את התגובה השחלתית, גם משפר את איכות הביציות, מה שכן, המחקרים הראו שצריך לקחת מינון גבוה כדי שבאמת זה יהיה אפקטיבי, מדברים על 600 מיליגרם של Q10, ולקחת את זה מחולק בשלוש מנות של כל אחת 200 מיליגרם, יכולות להתייעץ עם רופא הפוריות, אבל מחקרים הראו שבהחלט זה שיפר תגובה שחלתית, במקרים של תגובה שחלתית נמוכה. ה-Q10. לגבי חומצה פולית, שאלתם למי לתת 5 מיליגרם, אז מישהי במשקל תקין, אין המלצה על 5 מיליגרם, אלא במידה וכנראה היה חסר בבדיקות דם, ראיתי שמישהי שאלה לגבי זה, ההמלצה היא למישהי שהיא בהשמנה, זאת אומרת BMI 30 ומעלה, או במקרה ויש שם בעיות ספיגה מסוימות. עוד דיברנו פה, שאלתם על תרופות לירידה במשקל ואיך הן משפיעות על ההיריון, אז כבר הבנתם שבעצם תרופות לירידה במשקל, הם היום אי אפשר לקחת אותם בזמן הריון, אבל אפשר לקחת אותם לפני הריון, ובמידה והן עוזרות לרדת במשקל, הן בהחלט עוזרות גם ללות הסיכוי לכניסה להיריון. אז אם אתם עומדות בקריטריונים או עומדים, אז זה בהחלט כן יכול לעזור. נראה לי שגם אילנית התייחסה על זה, על השאלה של מוצרי חלב שאינם דלי שומן. אנחנו בעצם ממליצים על מוצרי חלב, אם זה גבינות עד 5%, אם זה יוגורטים עד 1.5%, מקסימום 3%, לא ממליצים על גבינות שהן עתירות שומן. ראיתם בטח את המדבקות האלה של משרד הבריאות של שומן רווי, ראו שזה מעלה סיכוי למחלות לב וכלי דם בעתיד, ולכן זה לא ההמלצה היום. כן, הייתה שאלה בעצם על שחלות פוליציסטיות ותזונה דלת פחממות. זה נכון שאומנם בעצם ההנחיות התזונתיות שהתפרסמו לא ראו איזשהו יתרון על דיאטה דלת פחממות, אבל המחקרים באמת הם שונים ומגוונים, כי הם בעצם ראו שבסופו של דבר היתרון היה המשמעותי ביותר היו באנשים שעברו לתזונה בריאה וששמרו על משקל תקין, או בנות בעודף משקל שירדו במשקל. אבל אם אנחנו יורדים לרזולוציות יותר גבוהות בבנות עם שחלות פוליציסטיות, אז כן, ההמלצה היא לשים לב לכמות הפחממות שאוכלים, להפחיד קצת, לאכול יותר בבוקר ופחות בערב, וכמובן לעבור לדגנים מלאים, ובהחלט ראו בהרבה מחקרים שזה עוזר. גם תת משקל, בהחלט שאלו אם זה נקשר לאי פריון, אז בוודאי שהוא נקשר באי פריון. אנחנו יודעים שהבסיס ליצירת ההורמונים שאחראים למחזור סדיר, הבסיס הזה הוא רקמת השומן והאסטרוגן שנוצר מרקמת שומן. אנחנו יודעים שבנים, אפילו כל מיני בנים שמתאמנים וצורכים כמויות גדולות מאוד של חלבונים, ויש להם ומאוד חשוב להם אחוזי שומן נמוכים, זה יכול לפגוע בטסטוסטרון, בנשים זה יכול לפגוע במחזור סדיר, זה בהחלט יכול להיות משמעותי אם מדובר באחוז שומן נמוך מדי בגוף. שמישהי שאלה אותי על האפליקציה, איך קוראים לאפליקציה של שחלות פוליציסטיות, זה לא משהו ישראלי, זה משהו ככה של הארגון הבינלאומי לפוריות, אבל זה נקרא Ask PCOS, Ask לשאול ו-PCOS. שאלות נוספות פה ששאלתם, המלצה על תוספת של יוד, אז בהחלט במחקרים שעשו בארץ ראו שלתשע מתוך 10 נשים יש חסר ביוד, זאת אומרת, ובעצם ההמלצה, יש כמה המלצות שנוגעות בזה. אחת, במידה כבר לקראת הריון, בעצם להשאיר את התזונה ביוד. איפה יש יוד בתזונה? הכי קל לקבל יוד, זה בעצם ממלח מואשר ביוד, זה נמצא היום בכל סופר, ואפשר בעצם להשתמש בזה באופן קבוע, חוץ מזה בעצות יש יוד, בביצים, במוצרי חלב, מוצרי חלב בעיקר ממקור של עיזים, אז כן להקפיד על צריכה שהיא עשירה ביוד, והיום התוספי תזונה, בעצם המולטי ויטמין להיריון, הוא גם כבר מכיל את הכמות המומלצת ליוד, שזה בין 120 ל-220 מיליגרם של יוד. דבר נוסף, לגבי קצת זירו ותחליפי סוכר, האם זה מומלץ? אז ראו במחקרים, ומחקרים בדרך כלל בודקים כמויות גדולות, בסדר? גדולות זה אנשים ששותים בקבוק של ליטר וחצי ליום, שזה כבר בעצם יכול בצורה עקיפה להעלות סיכוי לסוכרת ולהשמנה. אז ההמלצה היא היום בעצם להפחית כמה שניתן. כנראה שאם שתיתם כמות קטנה של בסביבות 2 כוסות ליום, זה לא נבדק במחקרים וזה יהיה בסדר, אבל בטח מישהי ששותה בקבוק ליום או ששותה, זה בהחלט לא מומלץ, זה גם מרגיל אותנו להתרגל לטעמים מתוקים בכמות גדולה, זה בהחלט לא מומלץ. אז שאלה נוספת, אני כבר אסיים ואז אילנית נעבור אלייך, לגבי חומרי הדברה,
בסדר? אנחנו כן בארץ כל הזמן בודקים את הירקות והפירות שלנו ולגבי חומרי הדברה, והאם הם עומדים בסף שמותר חומרי הדברה בארץ, והם כן, אנחנו כן יודעים שיש בעייתיות עם כל מה שקשור לעלים ירוקים, שהם יותר חשופים לחומרי הדברה ויותר קשה לנקות. אין המלצה היום גורפת לעבור לאורגני, אבל יש איזושהי, אנחנו כן יודעים שבעיקר בעלים ירוקים אורגניים, אז ברור שיהיה פחות, כל אחד שיעשה את החישובים שלו, אבל זה לא המלצה חד משמעית, אבל יש יותר סיכוי לחומרי הדברה בכמות גבוהה במוצרים האלה, למרות שבמשרד הבריאות בודקים את זה כל הזמן, והירקות בארץ עומדים ברף המותר. לגבי טונה, בהיריון, יש הבדל בין טונה אדומה, לבנה או הטונה שנמצאת בקופסאות שימורים, אז הטונה בקופסאות שימורים הוא מותרת לשימוש, ויש בה את כמות הכספית המומלצת, ולא יותר מזה, אבל כמו שאמרתי לגבי טופו, ההמלצה היא לא עכשיו לאכול כל יום טונה, למרות ש אין איזה סף עליון לדבר הזה, ההמלצה היא פשוט לגוון, אבל בהחלט כן אפשר להשתמש, הכמות הכספית הנמצאת בטונה היום היא נבדקה והיא מותרת לשימוש. והשאלה האחרונה זה לגבי ברזל, ההמלצה באמת לקחת ברזל במינון של 30 מיליגרם, אבל אנחנו לא מדברים על לפני הריון, רק במידה ויש חסר, אלא זה כבר בהריון עצמו. אז אני, לימור, את רוצה להוסיף עוד שאלות? לא, אני חושבת שענית על הכל, תודה הדס, אני רק, תכף נעבור לאילנית, אני רוצה רק להגיד קודם כל שההקלטה תישלח לכל המשתתפים שנרשמו, תוך כמה ימים, אז אני עונה פה לכל אלה ששאלו, ואילנית, ככה ריכזתי לך את השאלות, לגבי איכות הזרע ופוריות בכללי, והקשר למוצרי ניקוטין וקנאביס, אז אני חושבת שהתייחסת לזה, הייתה שאלה האם יש המלצות לתזונה של הגבר שמתייחסות לבריאות של העובר ולא רק לכניסה להיריון. אז אנחנו כמובן נרצה שהזרע יהיה תקין, אז כל מיני חומרים, אני התייחסתי לזה גם בהקשר של חומצה פולית, אנחנו נרצה רמות תקינות של חומצה פולית, גם לצורך הייצור של ה-DNA בצורה תקינה, על מנת שלא יגיע תא זרע עם DNA פגום. לעובר, ואז הרבה פעמים זה פשוט מעורב בהפלה, אנחנו יודעים שחלק, שחלק לא קטן מהריונות יש הפלה כבר בשלב מוקדם, הרבה פעמים זה נובע כתוצאה מביצית מופרית שהיא לא תקינה, בעקבות כל מיני בעיות גנטיות, אבל זה לא חד משמעי, אנחנו פשוט נרצה את התזונה המיטבית, מה שכן בהיריון, גבר שמעשן, אם זה גראס או אם זה סיגריות ליד אשתו, אז העובר וגם בת הזוג הם מעשנים באופן פסיבי, אז זה להימנע. אם במהלך החיים גבר בכל זאת שתה אלכוהול, האם זה הפיך, זה משהו שאפשר לתקן אותו, וגם כמה זמן לפני הכניסה להיריון כדאי שהגבר יצמצם את צריכת האלכוהול? אוקיי, כמובן שזה הפיך, גם כשאנחנו מעשנים זה הפיך, וככל שעובר יותר זמן, אז הגוף מחדש את עצמו, התאים מחדשים את עצמם, כיוון שהזרע, להבדיל מהביציות שאנחנו נולדות עם כל מאגר הביציות שלנו, הזרע נוצר כל הזמן באשכים, ולכן התקופה שהיא ללא אלכוהול או הפחתת אלכוהול, היא יחסית קצרה, גם אם בשבוע שלפני, לפני ההפריה אותו גבר לא שתה אלכוהול, זה כבר זה משמעותי, כי בעצם תאי הזרע החדשים שנוצרים לא יהיו תחת השפעת אלכוהול, וזה לא נורא חד משמעי, המטרה שלנו זה לא להיכנס לאיזשהו משטר ודיאטה מאוד מאוד סקפניים, ואני חצי עין בצ'אט ששאלו האם מדי פעם מקדונלד זה בסדר, אז לא רק מקדונלד, כן, אין לנו אחוזים במקדונלד, אבל כל דבר שאנחנו רוצים סך הכל לשמור על אורח חיים בריא ומאוזן, אז מדי פעם זה בסדר גם לשתות וגם לאכול משהו שהוא לא הכי בריא שיש, אנחנו רוצים אבל לעשות את המקסימום לתזונה שהיא טובה ומיטיבה. לגבי אומיגה 3, היו כמה שאלות, גם אם יש איזה סוג מסוים שאנחנו ממליצים, וכמה DHA ו-EPA? אין כמות מסוימת שאני יכולה להמליץ עליה, בעיקרון 2-3 מנות דגים בשבוע, זה סוגר את הפינה. כן יש המלצה לצרוך יותר DHA, שזה הסוג שנמצא יותר בדגים, ולכן אם למישהו בסופו של דבר נמליץ לקחת תוסף, אנחנו נמליץ יותר על תוסף כמו לנשים בהיריון, כזה שמכיל יותר DHA. איך את רוצה להתייחס לדג אמנון שאלו כאן? דגי אמנון, אם אני לא טועה, מעשירים אותם באומגה 3, ואולי אתם פה תעזרו לי.
עד כמה שאני יודעת כן מעשירים אותם, אבל הדגים שהם יותר עשירים באומגה 3 זה דגים של מים עמוקים, כמו סלמון וטונה, ושאלו פה גם על טונה בשימורים, שטונה בשימורים מכילה כמות מאוד יפה של אומגה 3, וכמויות הכספית בה לא גבוהות, כי זו טונה בהירה ולא אדומה או לבנה. דוגמאות לאגוזים וזרעים שניתן לצרוך? לגוון כמה שיותר, כמו בכל הקשור לתזונה, אנחנו נרצה אגוזי מלך שהם עשירים במיוחד באומגה 3, שקדים שהם עשירים בסידן, אגוזי ברזיל 2 ביום שהם עשירים בסלניום, ובאמת לגוון בין כל סוגי האגוזים והזרעים. יש המלצה לתוסף חומצה פולית לגבר? לא מראש כהמלצה גורפת, אלא לאחר התייעצות, אני ממליצה כן לזוגות שהם בתהליכי פוריות, או בתהליכי כניסה להיריון, להגיע לייעוץ תזונתי. בדרך כלל אני רואה את הנשים שמגיעות והגברים פחות מגיעים. זהו, נראה לי שענית על כל השאלות, שתכן. אז אני רוצה להגיד לכם שוב תודה רבה, גם להדס חרדון וגם לאילנית סנדרוביץ'. ושוב אנחנו אומרים, אם אתם מעוניינים להגיע להתייעצות עם דיאטנית, אפשר לגשת לרופא, לקבל ממנו הפניה ולהגיע לדיאטניות של מכבי, שהן מאוד מקצועיות, עם כל אחת עם התחומי עיסוק שלה, ויש לנו גם את קבוצות מכבי קהל, שזה קבוצות לשינוי הרגלי אכילה, שמופיעות גם באתר מכבי ובאפליקציה. וכמו שאמרתי, הקלטה תשלח לכולכם, אז שיהיה ערב טוב לכולם. להתראות ותודה. תודה, ערב טוב. תודה.